קעקועים זה משהו שתמיד היה סביבי. גדלתי בתרבות של פאנק שקעקועים חלק ממנה. באופן טבעי נמשכתי לעולם הזה גם כמקועקע וגם כמקעקע שעוסק בזה כבר כמה שנים. בשבילי קעקועים דרך מדהימה לבטא את האומנות שלי. אלא שפה הכאן בשוחי ונושם וצריך לטפל בו. מתוך כבוד לגוף ולאומנות חשוב לי ואני גם מדבר על זה עם המקועקעים. לשמור ולהגן על האור. זה לא רק מאפשר לקעקוע ולצבעים להיראות חיוניים, זה מאפשר החלמה טובה ובריאה יותר של המקום. קעקוע זה משהו שדורש טיפול כדי למנוע זיהום ולהבטיח שהוא מחלים באופן מיטבי ככל הניתן. ואני אמליץ על שטיפה במים קושרים ומריחה של בפנטן פלוס לסייע בחיטוי וריפוי הפצע. חשוב מאוד לשמור על האזור נקי כדי להימנע מזיהומים.